ברוכים הבאים לחנות של בנגן אולפסון כאן בקניון רמת אביב. היום מגיע ליין, מה אנחנו עושים פה בעצם? אז היום מגיע לכאן ליין המוצרים של פרארי. אולי זה צירוף מקרים קוסמי שזה קורה היום דווקא כשפרארי מסיימת במקום הראשון ובמקום השני על הפודיום באוסטרליה. אז בועז כבר נמצא שם עם אריאל. איפה הם? בואו נלך לחפש אותם, נראה מה המוצרים ונבין כמה הפרמיה הזאת של פרארי עולה. בואו. מחפש, ולא מוצא. התחבאתי לך מאחורי הבנג ומאחורי האולפסון כאן. מה העניינים אריאל? זה אריאל. אהלן, אהלן. קודם כל בוא נעשה סדר, זה בנג ואולפסן. כן, פיטר בנג וסוון אולפסן. פיטר בנג וסוון אולפסן. דנים. זה דנמרק, בדיוק. דנים נגמר בסן, שוודים נגמר בסון. היסטוריה של 90 שנה בועה של מוצרים. יש פה פטיפון, יש פה דברים. אבל היום אני באמת רוצה לרכז אתכם, או להתרכז יחד איתכם, למרות שאני ואתה להתרכז לא כל כך עובד. לא. בכמה מוצרים שהגיעו לכאן, אלה האוזניות האלה, הרמקול הזה, הפגודה הזאת, ואוזניות. אריאל. גם זה רמקול, נכון? כן. גם זה? כן, זה גם רמקול, למרות שזה... זאת רק רוצה לך באופן שאתה יכול לשים על הגג של הפרארי שלך. או קפטן אמריקה. כן, זה למעשה מה? מעשה ידי אמן, אני הצרתי את הכיסוי הזה, זה לא החברה. אתה עשית את זה? השקעה שלי. רציתי שיהיה פה פרארי, זה השלמה לפאר הזה. אתה תעשו לו כלום, זה עבודה יפה. אריאל, קח אותנו בין המוצרים, מה מייחד אותם? הרי זה מתבסס על מוצרים קיימים של בנג אנד אולפסן. נכון. פשוט מקבל את הברנדינג של זה, ספר לנו על המוצר עצמו, כמה עולה בלי הברנדינג וכמה עולה עם הברנדינג, ועד כמה כמות מוגבלת, כי יש פה כמות סופר מוגבלת. נכון. קודם כל חשוב להגיד שזה שיתוף פעולה של B&O ופרארי, שתי חברות על כל אחת בתחומה, הם בתחום האודיו, הם בתחום הרכב, שהם החליטו לחבור ביחד ולעשות את הסדרה הזו. זו סדרה שהיא ממותגת פרארי עם הפרארי רד, אדון פרארי, הידוע נוטוריוס. כן, הידוע חד משמעית, והלוגו של פרארי כמובן. והחלק השני של השיתוף פעולה, כן, תשלים. זה לייצר רכב של פרארי עם רמקולים של B&O. זה אחר כך. הדבר, רוב הצופים שלנו באים מעולמות הרכב. ובנג אנד אולפסן זה משהו שהם מכירים ממותגי רכב כאלה ואחרים. נכון. זה לא שיתוף פעולה הראשון. יש מערכות סטריאו, רמקולים של בנג אנד אולפסן, במכוניות של אאודי, של בנטלי, של אסטון מרטין, אסטון פורד אפילו. נכון, ועכשיו זה חברה חדשה שהם החליטו להיכנס אליה, שהם עדיין לא היו שם. אז החלק הראשון של השיתוף פעולה זה המוצרים האלו, והחלק השני זה יהיה באמת לייצר רכב עם פרארי יהודי, אקוסטית, עם הרמקולים שלנו. כמה שנים לקח להם לאשר את הצבע האדום הזה? וואה, זה לפחות מעל שנה שאנחנו מעל שנה? את הדבר הזה. כן, של לייצר מוצרים, לשלוח, מאשרים, לא מאשרים. בדיוק. האם זה מתאים לכם? כן. האם הלוגו בגודל הנכון? הם אמרו שפרארי מאוד מאוד סטריקט, זה לא פחות מבינדו. אריאל. כן. אני מתחיל עם המוצר הכי קטן, מחזיק אותו ביראת כבוד, כי המוצר הזה יש ממנו רק 25. נכון. נכון, שמתוכם נמכרו כבר כמה... נמכרו כבר מעל 15. מעל 15, מהרו. תספר לי על המוצר עצמו קצת. הביופליי איקס נראה לי אוזניות בין המובילות שיש בשוק. אם הוא יזהר, זה כמו יעלום. עם דרייבר של 9.2 מילימטר. מה קורה לך? לעומת אחרות, אפילו הסנייזר מומנטום שעכשיו התחילו להוציא עם 7, אז יש פה עומק, יש פה פירוט צלילים. יש להם כל דבר שצריך באוזניות, בין אם זה סינון רעשים, עמידות לכל מים ואבק, מולטי פארינג לחבר שני מוצרים במקביל, תקן לאפל, הן מתמגנטות לכאן בצורה כזאת. כמה המוצר הזה עולה בלי ה... אז אנחנו יכולים להראות פה את כל הצבעים הסטנדרטיים. ככה זה נראה. שהם עולים 1499, קצת יותר זול מבחול שהם 400 יורו, והדגם של פרארי שהוא 500 יורו בלי הנחות, 1999. שזה לא כזה נורא, 400 שקל הפרש. הבדל בין אלה לאלה. דבר היפה הזה. זה מיוחד, 25. אבל זה, אתה אחד מתור 25. אגב, זה 25 לארץ. זה 8 מיליון. לשמונה מיליון איש. מיליון תושבים. בוא, אז תעשה לו הסחת דעת רגע. היחס, כן. תגיד, אריאל. בוא נעבור למוצר הבא. המוצר הבא בסדרה זה אקספלור, כן? ש... בצבעים הרגילים שלו, שאפשר לראות אותם כאן, כן. יש לו מגוון צבעים, הוא 799, גרסת פרארי 999, לא הפרש גדול. וכמה מהיחידה הזו יש? 8 יחידות. 8 יחידות? כמה נשאר? זה הקצאה 8. נכון. 1 מיליון, הוא אמר 8 מיליון, 1 למיליון ישראלים, יהיה לו אחד כזה. חד משמעית. יפה. כמה נשאר? בסביבות ה-4. בוא נראה בישראלים, אוכלים. בא לך? נגיד שאני בא לקנות את כולם. אתה תמכור לי?
או שתגיד לא. היה מישהו שקנה את כולם. והוא לא קיבל עדיין את הרמקול הזה. עוד רגע נגיע לדבר. אנחנו נגיע לדבר הזה. וואו. כן, כן. לדבר המטורף הזה? אנשים שהם חולים גם של ביאנדו וגם של פרארי. וגם של פרארי. יש לנו אספנים משלנו, וכנראה שגם לפרארי יש אספנים. ויש להם עמדת אספנות בתוך החנות שלהם לפריטי אספנות, אז חד משמעית, כן. יפה. אלה אוזניות H95, שבע צבעים הרגילים נמכרות ב-4,100 שקלים, וכאן ב-5,400. אני חייב להגיד שיש לי את אלה. כן, HX. ואני אף עליהם. כן. אף עליהם. אז זה הסדרה עוד יותר פרימיום. אם HX זה הדגל שמקביל ביחד לסוני ובוז וכל המתחרות בשוק, ה-H95 מביאות אותך לחוויה אחרת של הפרדת צלילים עם דרייברים מטיטניום, ונכנס פה גם בתוך הדרייבר. גם אפשר להחליף פה את כל הרכיבים, נכון? אפשר להחליף את הרפידות אור, את הקרית בד, את הסוללה, ובעצם לשמר את האוזניות. אם זה מתפרק, אז אחרי שזה מתבלה, אתה מקבל... כן, אבל זה אור אמיתי, אז ככה שהוא... כן, זה אור אמיתי, הוא יחזיק הרבה יותר... איזה אור יותר חזק? האור הזה, האור של האוזן שלך? שאלה טובה, חברה שומרת. מה התבלה קודם? אני מתקרב לפגוד המלחיצה הזאת. אגב, יש אותה כמוצר שהוא לא פרארי ברנד, או שזה... יש אותו, יש אותו בצבעים. אנחנו יכולים להראות השחור פחם הזה, שהוא מאוד מתאים לבית, זהב, והכסוף. כן, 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 זה הצבעים אני מראה לכם. בצבעים. יש אותו בצבעים. יש אותו בשחור, זהב וכסוף ב-13,000. כן. הגרסה של הפרארי עולה 25. אוקיי. 25, פה כבר. וזה רק שתי פיסים, שאחד כבר מכור כאמור. כן. הוא מכור, ויש לנו עוד אחד שהוא מוצג בעולם תצוגה של פרארי. יפה. אז... זה עוד אחד וזהו, כאילו. כן, נגמר. אחד פה, עוד אחד בפרארי. בן אדם שבא, קונה שם מכונית ב2.5 מיליון שקל. מה זה בשבילו? אמרו שאולי הם יפרגנו לו באוזניות. מה זה בשבילו? באוזניות. מתבקש? זה מה שהם מכונים לפרגן. אוקיי. חבר'ה, תודה רבה. תודה רבה. כיף להיות בחנות הזו, חנות שאני נכנס, ואני אקוד תמיד הסאונד שמי שאוהב מוזיקה, באמת יכול לקבל סחרות בחנות הזאת. אבל צריך גם הרבה כסף לקנות. אבל זה חוויה. אבל זאת חוויה. זאת חוויה להגיע לכם. יש פה חוויה, אתה יודע. גם אם לא יוצאים, שווה לו. אתה יכול להסתכל על זה ולחשוב שזה כאילו סטל או משהו, אתה יודע. הייצוב פה, הדני, והעץ והשילובים והטכנולוגיה, פסיכי לגמרי. יפה מאוד, חברים. תודה רבה. תודה רבה. תודה רבה. נתראה בשמחות, חברים, רק בטוב. בעיקר בשמחות.